בקצה הרחוב שופץ בניין ישן. שני פועלים ישבו על הפיגומים, הם הדליקו סיגריות והכינו קפה על גזייה. ריח הקפה הגיע לאפי והקשבתי לשיחתם. תשמע, נמאס לי לבנות להם את הבנים, את הבתים היפים האלה. אולי יום אחד הבתים האלה יהיו שלנו ונחזור למקומות שנכבשו על ידם. אוח, תהיה ריאלי, לא נוכל לנצח אותם. צבאות סדירים ניסו לכבוש אותם כשהם היו קטנים ולא הצליחו. ועכשיו הם הולכים ומתחזקים. אי אפשר עליהם. אז מה יהיה? אי אפשר להמשיך להיות אזרחים סוג ב'. מה נשאר לעשות? להתפוצץ, לדרוס או לדקור אותם? הפעולות האלה מאחדות אותם ורק פוגעות בנו. ככה לא משיגים חירות, ככה לא מגשימים חלום. איזה חלום? חלום להיות עם חופשי בארצנו. אוף, איך נוכל להיות עם חופשי? והם לקחו לנו את האדמה שלנו. הם טוענים שאלוהים הבטיח להם אותה. איזה לורד בריטי שלח להם מכתב בעניין. חבר הלאומים אישר להם בית לאומי. ואפילו בקוראן כתוב שהנביא מוחמד הבטיח להם לרשת את הארץ. מה נעשה? אני מרגיש חנוק. אני שואל את עצמי, איך הם באו לכאן פליטים, חסרי כל, ותראה מה הם הצליחו לעשות? ואנחנו? גם אנחנו היינו פליטים. אולם נשארנו פליטים. תראה איך הם הצליחו. לא נתנו להם את כל הארץ שהבטיחו להם, והם הסכימו. לא נתנו להם את הערים הקדושות, והם הסכימו. מדינות ששחטו ושרפו אותם, ניסו לפצות אותם בכסף ובנזיד עדשים, והם הסכימו. משברי חלומות הם הגשימו חלום. ואילו המנהיגים שלנו מתעקשים למימוש החלום שלנו במלואו, ללא ויתור כלשהו. ולבסוף נשארנו קרחים מכאן ומכאן. תשמע, יש לי רעיון שאולי ימצא חן בעיניך. נצמדתי לשיח בתקווה שלא יראו אותי והקשבתי. מאז תקופת הרומאים, כל השטח הכולל את סוריה, ירדן ולבנון וישראל, היה חבל ארץ אחד שנקרא סוריה-פלסטין. בתקופה האומאית ובתקופה הממלוקית נקרא השטח סוריה הגדולה, א-שם. המעצמות הנוצריות הם שחילקו את השטח אחרי מלחמת העולם הראשונה. בחלקו הצפוני נוסדו סוריה ולבנון, ובחלק הדרומי נוסדו ירדן וישראל, ונותר שטח קטן שנקרא הגדה המערבית. זו חלוקה מלאכותית. מלך ירדן אבדאללה, סבו של מלך ירדן, שאף לשלוט על החלק הצפוני בסוריה. ופייסל, אחיו שקיבל את סוריה, ביקש למנוע את חלוקת סוריה הגדולה, וחלם להתפשט דרומה. הוקם קונגרס לאומי סורי, שדרש להקים מדינה מאוחדת בתחום סוריה הגדולה. אולם כל הניסיונות להתאחד כשלו. אדמתנו ומולדתנו היא לא השטח הקטן בין ג'נין ויריחו, בין כפר סבא והירדן. מולדתנו גדולה ורחבה. מדינת ירדן נולדה בחטא. הבריטים קראו חלק מהמנדט הבריטי ויסדו את האמירות האשמית. מדינת ישראל היא חלק מסוריה הגדולה, כמה התבססה והתחזקה. יש לקבל אותה כעובדה קיימת, כמו שיש לקבל את לבנון הנוצרית כעובדה קיימת. במדינה שלנו, סוריה, פלסטין, אין מקום למיעוט נוצרי גדול ואין מקום למיעוט יהודי גדול. כדאי גם להקים מדינה שיעית, אלאווית, בצפון, בראשות משפחת אסד. כך נשמור על אופייה של מדינתנו כאומה סונית. האביב הערבי ששחף את מדינות ערב הפך להיות חורף ערבי רווי בשנאה, הרס ודם. אדמתנו סוריה נפחה להיות שדה קרב. מיליונים נעקרו למדינות שכנות ורחוקות. מיליונים נטשו את בתיהם ויותר מחצי מיליון תושבים נרצחו. סוריה היום היא מדינה מלאכותית. מיעוט אלאווי שולט בכוח הזרוע על הרוב הסוני ומשתמש באנשי החיזבאללה. שיעים לדכא ולשחוט את העם הסורי שהם בשר מבשרנו. ארץ חריבה והרוסה זו היא ההזדמנות שלנו. שם נוכל לממש את השאיפות הלאומיות שלנו.
פליטים מירדן ומעזה ומהגדה ינהרו לסוריה ויכוננו מדינה פלסטינאית סורית. כך נוכל להגשים את חלום סוריה הגדולה ולחדש ימינו כקדם. ומה עם הגדה? מה יהיה עם חברון וג'נין ושכם? נחלק את השטח הקטן הזה בין גושי ההתיישבות שלנו ושלהם. תושבים פלסטינאים שישארו בגדה יבחרו ויבחרו לפרלמנט בדמשק. או לפרלמנט באמן שבירדן. ומה עם אלקוץ, ירושלים? אלקוץ תישאר קדושה לנו ולבלינו עד עולם. אלקוץ לא הייתה מעולם בירת ממלכה בתקופה המוסלמית, ואין כל צורך שהעיר הקדושה תהיה בירת הממלכה. גם בסעודיה הבירה היא ריאד, והעיר הקדושה היא מכה, ובמרוקו פס היא העיר הקדושה ורבת היא הבירה. בואו נצא מקופסת הסרדינים שהכניסו אותה אליה צ'רצ'יל וחבר מרעיו. נהיה חופשיים ללא סגרים וללא מחסומים. שמע, זה רעיון מטורף. גם הם חלמו חלום מטורף. הם עצמם לא האמינו שהחלום יתגשם. כשם שהשואה שלהם הייתה מאיץ למימוש החלום שלהם, ייתכן שהשואה של אחינו בסוריה והשואה שלנו יכולים לשמש כמאיץ וזרז למימוש החלום של סוריה פלסטין, סוריה הגדולה בתחומי סוריה. להם היה חלום של 2000 שנה, והם אמנם הגשימו אותו בחלקו, אבל הם לא קיצצו בחלום ולא זנחו את המשאלה. גם לנו יש חלום, חלום סוריה הגדולה, אבל קיצצנו בחלום והזנחנו אותו ונשארנו ריקים ומרוקנים. אם נרצה, החלום יתגשם. אם לא בעוד 5 שנים, אז הוא יתגשם בעוד 50 שנה. אם נרצה, אין זו אגדה. יאללה, הסיגריה נגמרה, בוא נחזור לעבודה. הוא עוד יצעק עלינו שאנחנו מבזבזים זמן יקר. בשקט עזבתי את המקום והלכתי מיוהר לביתי. איך הבנתי את דבריהם? הם דיברו בערבית, והרי אני לא מבין מילה ערבית. למעט מספר כללות וברכת סבח אל חיר, סבח אל נור. התעוררתי והנה חלום.